עכשיו לא נדבר על הסברה מרחוק, מכאן, איך ישראל מסבירה את עצמה בחו"ל, אלא נלך ישר למי שחווה את זה שם על בשרו, בקמפוסים הכי עוינים לישראל. הנה קודם כל דוגמית. My name is Ran. I came to talk to you about Israel. Israel is a country in the Middle East. Right now we're here in America. I hope you know this. Salam aleikum, ya habibi. In my way, I will stand here and I will heckle you until you leave. What are you doing? Yeah? How many women have you raped? How many children have you raped? You are a child molester. Shalom, Ran Bar Yoshafat. שלום. אתה יוצא למסעות הסברה רבים בעולם, מטעם ישראל, ארגון Stand With Us ועוד. עכשיו הוצאת גם ספר, טסתי להסביר את ישראל. קודם כל, איך זה נגמר שם, בתקריות הלא נעימות האלה? מה שמעניין בתקרית הזו זה שדווקא היא לא הייתה הכי וולגרית, היא פשוט צולמה היטב. יש יותר. יש הרבה יותר. אותו בחור שקרא לי אנס, רוצח, מתעלל בילדים, ניגש אליי לאחר ההרצאה ואמר, האמת שלא אכפת לי בכלל מהסכסוך שלכם, קיבלתי 50 דולר כדי לעשות את זה. וואו. ואגב, זה מעניין שלא הוציאו אותו, אחרי זה התברר שהוא גם עובד בהבטחה של האוניברסיטה. תראה, ואם כבר, אספר באמת עוד טיפה ממה שעובר עליך, זאת אומרת, יש קטעים שאתה ממש מרגיש מאוים כשאתה נתפס כנציג של ישראל? מאוים מבחינת הביטחון האישי שלי לא, אבל זה מאוד לא נעים, זה מאוד שונה מהשיח הפנים-ישראלי. ההאשמות שיש כלפי ישראל וכלפיי באופן אישי כשאני מגיע לשם, הם האשמות שאנחנו לא מכירים כאן. שוב, זה דברים מאוד מאוד חריפים, כמו אונס תינוקות באופן שיטתי כדי להפחיד את האוכלוסייה הערבית. דברים שלא מכירים כאן בישראל, ואלה האשמות שנמצאות שם. למה דווקא בקמפוסים זה הכי תופס, האשמות האלה כלפי ישראל? שאלה מצוינת. העניין הוא כזה, בעצם סטודנט מעצב את הזהות שלו, את תפיסת העולם שלו, את הערכים שלו, בפעם האחרונה באוניברסיטה. אדם שכבר יש לו משפחה, ילדים, קריירה, פחות מתעסק בזה. אבל מבינים אותם ארגונים שפועלים כנגד ישראל, שאם הם ישקיעו בסטודנטים, אותו סטודנט אחרי זה יהיה או עוזר לחבר קונגרס או חבר קונגרס בעצמו, אולי חבר באיזה דירקטוריון של חברה שיציעו לה להחרים את ישראל. ולכן זה מקום מאוד מאוד נכון מבחינה אסטרטגית להשקיע דווקא שם. מה ישראל צריכה לעשות? או כבר עושה? האמת שישראל עושה, היא התעוררה מאוחר מדי, ונורא קל לי תמיד לבוא בביקורת על המדינה, אבל המדינה גם כן עושה בצינורות ישירים ועקיפים. אבל צריך לזכור תמיד שה-NGOs, הארגונים הלא ממשלתיים, יגיבו מהר יותר, ובעולם הזה, אתם אנשי תקשורת, אתם מבינים שבסוף זה מי שולח את המסר, מי יוצר את הפריימינג הזה. אז עושים, משתפרים, יודעים כבר להגיב, וצריך לזכור, הרוב המוחלט של העולם לא מתעניין בישראל, כמו שאנחנו לא באמת יודעים מה קורה לגמרי בהודו או בסין. יש קבוצה קטנה של 5-15% שמאוד מאוד פעילה נגד ישראל. ותגיד, ומלבד באמת סיפורים של כאלה שמממנים אותם, אתה, מהטענות שאתה שומע, זה יותר, איפה אתה מרגיש נגיעות של אנטישמיות, או שבאמת בחלק גדול מהמקרים זה אנשים שמאוד לא מסכימים, נגיד, עם המדיניות של ישראל, שהמילה כיבוש מדליקה אותה. אז אני אטען באופן נחרץ שמי שחושב שיש קשר לשיח הפנים-ישראלי, מכובד ככל שיהיה, נגד כיבוש, בעד יהודים ביהודה ושומרון, אין לזה קשר לשיח שם. זה פשוט חוסר הכרות עם המציאות. השיח שם הוא לא מקבל את ישראל בשום צורה, בשום גבולות גזרה. לצורך העניין, אנשי שלום עכשיו נחשבים כימין קיצוני בשביל אותם ארגונים, מכיוון שהתפיסת עולם שלהם היא אנטי-נורמליזציה. כלומר, נגד המוכנות לדיאלוג עם. אני תמיד אמרתי לאנשים ב-Students for Justice in Palestine, בואו נדבר. אז זה גם נגד הסדר, אתה אומר בדרך כלל. בוודאי. זה נגד שלום בכל צורה, בכל קונסטלציה. השיח הפנים-ישראלי מכובד ורואי ככל שיהיה, לא קשור לשיח הזה. מה הכי חשוב לך להטמיע בהם? אתה מדבר איתם ערב אחד, אחר כך הם חוזרים לחיים שלהם ואתה חוזר לארץ. שהם יזכרו מה על ישראל? אז קודם כל, מי יזכור לפני המה? אני לא מדבר ל5-15% שלא אוהבים את ישראל. אני מדבר ל70% שלא יודעים על ישראל, כי הם שומעים את אותם 5-15%. ועליהם אני רוצה להשפיע, ועליהם אני יכול להשפיע. קודם כל, ברגע שאני מגיע לשם, כבר יש ניצחון, מכיוון שהדמוניזציה שעושים לישראלים היא כל כך איומה, שמספיק שפוגשים אותי וזה כבר מוריד את הלהבות. דבר שני, אני חי פה, אני לא איזה סרטון ביוטיוב או איזה כתבה בוויקיפדיה או משהו, אני יכול להסביר להם באמת מה קורה, וזה משהו שמשכנע, והדבר הכי משכנע זה כמובן אם יבואו ויראו כאן בעיניים שלהם, אבל עצם המפגש עם ישראלים זה כבר משהו שמשפר את התדמית. רן בר יושפט, תודה רבה, ונקווה שהנסיעות הבאות שלך יהיו קלות יותר. תודה רבה.